הנהיג את הקבוצה, כי זה לא פשוט שאתה מוביל 2-0, אחרי שני הפסדים כאלה, פתאום משווים לך ל-2-2 מכלום, באמת מכלום, מהתקפה וחצי, ואז נהיה לחץ, ושם אתה צריך את השחקנים שיקחו על עצמם, וגם דולב שנכנס מצוין, וגם ליאור, וגדי נכנס מצוין, אין ספק, וזה באמת עזר לנו להשתלט על המשחק ולייצר מצבים, וניצחנו בצדק, זה נכון, זה היה קשה מאוד, אבל זה ניצחון מאוד חשוב, בטח בתקופה כזאת. שוב, זה היה משחק באמת מוזר, כי זה משחק של 3-4-0, פתאום ממצב החצי מענישים אותנו, ואמרתי גם לשחקנים לפני המשחק, שזו תקופה כזאת שאנחנו מענישים אותנו על כל טעות, ולכן אנחנו צריכים לתת מעצמנו יותר, אז בשני הגבים שספגנו לא היינו חכמים, והיינו צריכים להיות יותר ערניים, אבל בשאר חלקי המשחק אני חושב שהיינו מאוד מפוקסים, ייצרנו הרבה מצבים, ההגנה סך הכל די נטרלה, יש להם חלק התקפי מאוד מסוכן, גם ג'יימס וגם דוניו, סך הכל הסתדרה איתם מצוין, וזה ניצחון חשוב. אני חושב שמועדון כמו מכבי חיפה בשבוע אחד להפסיד פעמיים נגד שתי קבוצות טובות מאוד, שבעצם היריבות שלך על שחייה בתואר, קיבלנו שתי סתירות, וגם בשני המשחקים, ערכנו את שני המשחקים, ראינו המון קטעים טובים וטובים פחות, היינו במשחק להרבה מאוד פרקים, והיה לא קל, תאמין לי, לבוא בחדר הלבשה ובאספות עם ברק, לראות את הטעויות שעשינו, וכמו שברק ציין, בשבועיים שלושה האחרונים אנחנו על כל חצי טעות מיד נאנשים, אבל היום היה לנו משחק שהיה מבחינתנו מאסט לקחת אותו. אני באופן אישי שמח שקיבלתי את ההזדמנות מברק, אנחנו מדברים מאוד בפתיחות מתחילת העונה, ואני שמח שנתן לי את ההזדמנות היום להוכיח את עצמי, ומבחינתי היה הכי חשוב לקחת את השלוש נקודות, והכי הכי כיף היום לתקן את הטעויות שלנו אחרי ניצחון ונתקדם לכיוון הדרבי.